בתור בן אדם עם מוגבלות שכל החיים מתמודד עם זה, תמיד מסתכלים עליך כאחד שקשה לו ומוותר, והעמותה הזאת, הם לא נותנים לך לוותר. זה סיפור על אדם כה נחמד שהיה כאן, מסתובב בין כולם. העמותת שלמים נותנת לנו הרבה כלים להצליח בחיים. זה הרגעים שאתה מחכה לחייך בבוקר. אתה יודע שיש אנשים כאלה מדהימים שעוזרים לך, שמרגישים פתוח איתך, שאתה יכול לפנות אליהם בכל רגע נתון, בכל שעה. כל העולם מתקיים ונושם ועומד, רק בזכות אנשים כה תמימים. עמותת שלמים הוקמה במטרה לתת מענה לאוכלוסיית הצרכים המיוחדים מגיל 21 ומעלה. שבתות, מחנות, פעילויות, פרויקטים מיוחדים, מפגשי חונכות אישית ולימוד משותף. הרגעים האלה בהם אתה רואה את הקשר המיוחד שנוצר בין החניך לחונך, את האושר בעיניים, את האושר בלב, אז אותם רגעים מיוחדים שאנחנו זוכים להעניק להם. למרות הקושי ולמרות המגבלה, תמיד יש מי שמחבק, שמעצים, שמקשיב. בשבילי שלמים זה כמו הבית, זה בעצם החברה שלי. אני מרגישה שאני לא צריכה להוכיח את עצמי, פשוט להיות אני. היא לשמוח וגם לא לקחת ללב את מה שכואב, כי גם ככה הכל יעבור ויחלוף לו. המפגש, החיכוך עם האוכלוסייה של הצרכים מיוחדים זה אושר אינסופי. אתה פוגש כל כך הרבה לבבות טובים ואנשים מדהימים. כשנכנסתי לשלמים התאהבתי מיד. נשמות טהורות שרוצות רק לתת, לתקן ולבנות, להעיר את החיים. ואני מרגישה שנתנו לי הזדמנות ולא הסתכלו עליי כאל מספר בגיל, אלא באמת כבן אדם. זכיתי ללוות את עמותת שלמים מההקמה שלה, לראות את השמחה הגדולה ואת המסירות המדהימה של אנשים שעושים את הדברים לשם שמיים. כל העולם מתקיים ונושם ועומד, רק בזכות אנשים כה תמימים. כשאושרת יוצאת לפעילות בשלמים, זה נותן לנו את האפשרות להשלים פערים בתוך המשפחה, קצת שלווה. אני מאוד אוהבת עמותת שלמים. תודה רבה. אני רוצה להזמין כל אחד מכם לקחת חלק, להיות שותף במפעל חסד המדהים הזה, בכל הטוב הזה שאנחנו עושים, להוציא עוד פעילויות, עוד רגעים, עוד שמחה, עוד מפגשים. החלטנו לעלות קומה. אנחנו רוצים להפוך את זה למשהו הרבה יותר גדול, משהו הרבה יותר חזק. אנחנו רוצים לתת מענה גדול ונרחב יותר לחניכים שזקוקים לנו. בואו נהיה שותפים ביחד למפעל העצום הזה. עמותת שלמים פועלת לשם שמיים, וכל מי שיש לאל ידו לסייע לזה, היא מצווה עצומה וגדולה. פשוט אנשים